השבוע בבנים והבנות, שבוע הרושם הראשוני. רושם ראשוני זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה יכול לקבוע הרבה דברים לעתיד. אז בתור אחד שעשה הרבה הרבה פשלות מביכות בפגישות הראשונות בחיים שלו, הכנתי לכם כמה אורים ותומים שיעזרו לכם ברושם הראשוני. כל זאת בפינתנו מביך או לא מביך? להגיד, אני עוקב אחריך באינסטוש, לא מביך. להגיד, אני עוקב אחריך, מביך. להוציא קולה מהתיק, לא מביך. להוציא קולה מהאף, מביך. להציע לו מסטיק בפגישה הראשונה, לא מביך. להציע לו נישואין בפגישה הראשונה, מביך. ללטף את הכלב שלו, לא מביך. ללטף את הרגל שלו, מביך. להחמיא לו על החולצה, לא מביך. להקיא לו על החולצה, דוחה. זהו, אני מקווה שעזרתי לכם. אם לא, אתם מוזמנים להתקשר לקו החם שלנו, שמספרו הוא. אוי, לא, יש הפרעות בקו, אני לא שומע אתכם. יש הפרעות, אני לא עוזר, תעשו קאט.